כמה הערות להצעה של דייב. אוטוביוגרפיה של השופט שמגר, שבה הוא מספר את הסיפור הבא. כשהם, אחרי שכבר הם הכילו את אמנת ג'נבה, התגלגלה לידו פיתת מאמר של משפטן צעיר מהאוניברסיטה העברית, יהודה בלום, עם תזה מאוד מעניינת, וזה מה שהשפיע עליו. עכשיו, אתה מכיר את המאמר The Missing Reversioner? אני בקשתי לקרוא את המאמר ולהעיר עליו אחרי 50 שנה, והמאמר, הכותרת של המאמר שלי, The Missing Argument. כי המאמר בעצם מתבסס על הפניה אחת לספר של פון גלן שמתייחסת לפרק על גרמניה אחרי מלחמת העולם השנייה, ולא לתזה המרכזית, לרעיון המרכזי של הכיוון. לאחר שנים אחר כך הם פיתחו את הרעיון, סעיף 2, סעיף אמנת ג'נבה, החלק השני, אבל זה לא היה קיים במאמר המקורי של בלום, שעל פיו שינו את הגישה אליבא דה שמגר בספר שלו. בספר שלו. סליחה? מה היה בלום אז? אני חושב שבלום אז היה מרצה בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. הוא מרצה צעיר, אפילו... מה? The Missing Reversion, מאמר בישראל לא הגיע ב-1968. The Missing Reversion. מה? אבל מאמר פורסם רק ב-68. כן, אבל... ובעקבותיו בגין מינה את... כשהוא... בגין... מינה אותו, כן. מינה אותו, כן, בשגריר ישראל באו"ם. עוד הערה אחת, היועצים משפטיים, יש הזיכרון, יש לי זיכרון שאני קורא, או קראתי, שמני מזוז, בין אם בבג"צים, בין כיועץ משפטי לממשלה, מנה קביעת אזור של קבורה במעלה אדומים. הסיבה שהר המנוחות מתפקע, זה ההחלטה של בני מזוז למנוע את הקבורה הירושלמית מעבר לקו הירוק, וזה נובע מהאמירה הזאת. קבורה זה לא דבר זמני, ולכן לא יכולה להיות קבורה לאור פסק הדין הזה ולאור. ודבר אחרון, אתה מציע, אני חושב שזה נכון, לדבר לא רק על התפקיד של השופטים, אלא גם על התפקידים של היועצים המשפטיים. זה נכון, ואני רוצה להציע עוד כיוון, שאני חושב שאתה לא יכול לכתוב עליו, זו התפקיד של האקדמיה המשפטית. ובאקדמיה המשפטית יש לנו, כמו ההיסטוריונים הישנים, ההיסטוריונים החדשים, יש לנו משפטנים שמתדנים אם ציון במשפט הבינלאומי נפדתה, או אם היא תתהדה במשפט הבינלאומי. ויש לנו דור חדש של משפטנים, משפטניות, שמתחילים להגיד אחרת. ולמה אתה לא יכול לכתוב את זה? כי אני חושב שאתה היית בין הראשונים, לא הראשון, שעמד מול בית המשפט העליון היית דוקטור אז. וביקשת מנשיא בית המשפט העליון לפסול את עצמו. זה צעד אמיץ ביותר, אבל אני חושב שעל זה צריך לכתוב. תודה רבה.